עם הטכנולוגיה של גאוזי לא צריך יותר לא וילונות ולא תריסים. גאוזי מפתחת היום פתרונות מבוססי ננו-טכנולוגיה שמוטמעים בתוך זכוכית או על גבי זכוכית ומאפשרים שליטה אלקטרונית מלאה בכמות האור ובסוג האור שעובר דרכן. הטכנולוגיה משלבת חומרים כימיים כמו ליקוד קריסטלס וחומרים אחרים שאנחנו מסנטסים אצלנו, שעל ידי הפעלה של שדה חשמלי הם מאפשרים לשלוט על כמות מעבר אור דרכם. לגאוזי יש בסיס פטנטים מאוד רחב של 73 משפחות פטנטים, ממגוון גדול של דיסציפלינות, מאלקטרוניקה ודרך כימיה ופיזיקה. הלב של הטכנולוגיה של גאוזי זה בעצם ננו חלקיקים מסוגים שונים שאנחנו מפתחים ומייצרים. החלקיקים האלה בעצם מהווים סוג של שער פיזי, כמו שער שיש לבית. כאשר השער סגור אז האור לא עובר, וכאשר השער פתוח האור עובר. גאוזי היום מעסיקה 536 אנשים ברחבי העולם, מורכבת מארבע חטיבות עסקיות, תעופה, עולם הרכב, ארכיטקטורה או ה-built environment ופתרונות ADAS. די בתחילת הדרך פנינו לרשות החדשנות לתמיכה במימון של המחקר והפיתוח, שכמובן זו הוצאה מאוד גדולה של חומרים, של ציוד, של משכורות. ובתחילת הדרך כשהמימון הוא יקר ואתה מחפש אנשים שיאמינו בך, רשות החדשנות נתנה לנו המון אמון ועזרה לנו מאוד גם כדי להתניע את הפיתוח, אבל גם איזשהו פוש ואיזושהי דחיפה לגיוס נוסף, לפחות בתחילת הדרך. גאוזי היום היא מותג מוביל בעולם הזכוכית החכמה. החברה גייסה נכון להיום יותר מ-160 מיליון דולר. החברה מוכרת ביותר מ-40 מדינות, מייצרת אותן בשלוש יבשות. החזון שלנו בגאוזי זה שזכוכית תהיה חכמה בכל מקום. ברכב, במטוס, בתעשייה וגם אצלכם בבית. Thank you.